זה למה? כי את לא יכולה לראות את כל האחדות, כי באחדות יש את הכל. אז מה אמרה האחדות? אמרה איך אני אכיר את עצמי, איך מישהו הכיר אותי? בסדר, מה? אני כל פעם מוציא חלק. אז הנה, זה, את רוצה לדעת מה זה אלוהים? זה ספר, פלוס זה, פלוס זה, פלוס זה, פלוס זה, פלוס זה, פלוס זה, בבת אחת זה אלוהים. אף על פי שהחלק יש לו תשובה. כמו לא להמיס על המערכת, אז אני אעשה לזה? את, אנחנו פה, כאילו, זה השתקפות של צורה בתוך האחדות. יש את כל הצורות. כל המציאות. כל האופציות. יש משפט של רבי נחמן שאומר, שכשבן אדם נמצא בהיכל המלך, למישהו מבזה אותו, אם עכשיו נגיד אתה הולך למלך. לא אותו מבזים. שנייה, עכשיו אתה הולך למלך. הולך למלך. ופתאום, כשאתה נמצא בזה של המלך, פתאום מישהו מתחיל לצעוק עליך. עכשיו, אם אתה בשוק, אז בוא נלך ככה. אם אתה עכשיו בשוק הולך, מישהו צועק, צועק עליך, על מה אתה חושב שהוא מדבר עליך, נכון? אבל אם אתה עכשיו נמצא, הולך למלך, וכולם כזה בעירת כבוד, פתאום מישהו בא לצועק את השם שלך. מה אתה חושב שהוא פונה אליך? הוא מבזה את המלך. לא, רגע, שנייה, שנייה. לא, לא. אתה אומר, הוא לא פונה אליך. אני אעשה לך כאילו זאת כזה. עוד פעם. עכשיו, בן אדם הולך בשוק, מישהו קורא לו, איציק, איציק. קרא לי, איציק. אוקיי? עכשיו. אבל אם אתה עכשיו הולך לאיזה מלך, לאיזה מקום, שכולם שם מורידים נעליים ונכנסים, והכל כולם בשקט מחכים, מה שהמלך יגיד. ופתאום מישהו נכנס לחדר ומתחיל לצעוק איציק, איציק. עכשיו, אתה חושב שמתכוונים אליך? מה אני קשור בכלל? עכשיו אנחנו נמצאים בעצם של המלך. כנראה שהוא אומר למלך משהו. הרי לא יכול להיות שהוא מדבר אליי, הרי מי אני בכלל? הוא כנראה מדבר למלך. רבי נחמן אמר שאם מישהו מקלל אותך, אז אם אתה חושב שאתה בשוק, אתה אומר הוא דיבר אליי. אבל אם אתה זוכר שאתה עכשיו נמצא בתוך האחד של המלך, זה אלוהים, ואתה בתוכו, ומישהו צועק, למה אתה חושב שהוא דיבר עליך בכלל? מי אתה שהוא ידבר עליך? ורבי נחמן אומר, ואז, אם אתה מבין את זה, אז את כל מה שמקללים אותך, מבזים אותך, אתה אומר, זה בכלל מישהו, עכשיו, זה בכלל הוא כנראה בא לשבח את המלך. שמישהו מקלל אותך, אתה אומר, תראה איך הוא שיבח את המלך, תראה איזה שבח זה למלך. באנלוגיה אלינו, כשמישהו מבזה אותך, אתה אמור להבין למה בעצם הוא משבח את המציאות. דיינו בעצם, הוא משבח אותך כמציאות. כנפרדות. מישהו נגיד מקלל אותך, איזה טיפש אתה. נניח. למה אתה אמור ליהנות מזה? למה הוא אמר לי שאני טיפש? כי יש בתוכו אמת מסוימת. והאמת הזאת היא בעצם היופי של המציאות. ואז בעצם הוא שיבח אותי כי אני המציאות. אבל עדיין הוא אמור לו שהוא טיפש. עדיין הוא אמור לו שהוא טיפש. השאלה מי אתה חושב שאתה. סתם לך סיטואציה אמיתית. מה שמעתי להגיד, יש את הציטוט של רבי נחמן שאומר, יש לרבי נחמן בציטוט שאומר, הלא מי הוא, הלא כל ישותו נתבטל, אבל מי אתה בכלל? אבל אתה בתוך אחד המלך. למה אתה חושב שפנו אליך? מי בכלל פנה אליך? אני רוצה לחשוב שפנו אליי. נכון. אז תצבור. אבל אם פנו אליך, אז עכשיו תחטוף מכות על הראש, כי פנו אליך. אם פנו אליך באופן אישי, אז אתה... אתה מכיר את המושג על ראש הגנב בוער הכובע? פנו אליי, פנו אליי. טוב, אם פנו אליך, אתה פלא בעיה. אבל לא פנו אליך. אני אתן לכם דוגמה. נגיד שיש שריפה. מה בן אדם חושב? אומר, רגע, השריפה הזאת... לא, אבל זה נכון, לא יודע שזה היה על ראש הגנב בוער הכובע. הכובע בוער, לא עשה הרבה. תסתכלו. תכף, תראו, נגיד שעכשיו יש שריפה. מה זה שריפה? זה בן אדם מדבר משהו פונה אליך, זה כמו מישהו מבזה אותך. עכשיו, אם יש שריפה, אתה יכול לחוות את זה בקטע של השריפה רוצה להבריח אותי. אבל אם אתה אומר, רגע, אבל מי אני בכלל? אני בתוך האחד של המלך, מה פתאום שהשריפה תפנה אליי? אז לא אכפת לך מהשריפה, כי... ולא אכפת לך מהשריפה, ואז אלוהים מחליט שתברח. כאילו, אם אתה אומר, השריפה פנתה אליי, עכשיו יש לך עסק עם שריפה. עכשיו תסתבך, מה אמרת? אמרת, מה זאת אומרת? מה זה? הוא פנו אליי. פנו אליך, טוב, תטפל בבעיה. אבל אם אתה אומר, לא, זה בכלל לא בעיה שלי, זה המלך בכלל עכשיו. זה שריפה בשטח של המלך. המלך מחליט פה מה קורה עם השריפה. אז אתה בביטול, אז המלך אומר, טוב, אין בעיה, בוא נזיז אותך הצידה. אבל בכל מקרה אני מברח מהשריפה. השאלה בחוויה שלך, האם אתה חווה, השריפה זה בעיה שלי, או השריפה זה בעיה של אלוהים? כי אם השריפה זה בעיה שלך, הוספת לעצמך בעיה. ואתה אומר, מה זאת אומרת? אבל גם אני כאן. לא הבנתי, עכשיו סתם דוגמה, שאומרת השריפה שהיה שם בפרטי.
אם הייתי שם בקרמל, מה זה משנה מה הייתי חושב באותו רגע, אני רוצה לברוח. זה לא משנה לי מה, זה המציאות שלי כרגע. זה לא משנה אם אתה בורח או לא, זה משנה מה אתה חווה. תקשיב. אם יש שריפה, תקשיב. נגיד שעכשיו מישהו הולך ברחוב, עכשיו יש פרסומת של הביטוח הלאומי, שמי שחייב כסף שישלם, נכון? יש פרסומת כזאת? כן, באמת, זה דבר כזה? כן. יש לה פרסומת. עכשיו, שנייה, לא, לא, משהו ספציפי מאוד. מי שנתנו לו כסף שלא היה צריך לקבל. עכשיו, זה קשור אליך, הבעיה הזאת? לא. לא, עכשיו אם תחשוב שזה קשור אליך, מה בעצם עשית? סיבכת על עצמך בבעיה. אוקיי. נגיד שעכשיו אומרים, מי המחבל? נגיד עכשיו ניסו לתפוס אותה בבוקר את השותפים של המחבל, נכון? והיו מסוקים למעלה שחיפשו מי השותף של המחבל, נכון? אבל אם היית חושב שמחפשים אותך, אני אומר, רגע, זה אני פה. אם היית מתחיל לפרוח, מה היה קורה? הייתי רסה בעיה. אמרתי, למה ברח? אולי אתה כנראה שותף לפשע. זאת אומרת, עכשיו, אם היית בורח, אז זה, תמיד, ברגע שאתה אמרת שזה קשור אליך, הוספת לעצמך עוד צרה על הרוב. כמו שאמרת על הטיפש, עכשיו שאומרת שאני טיפש, ואני בכלל לא קשיר את זה אליי, כאילו. עוד פעם? לא דבר, כאילו, בן אדם אומר לי, עכשיו תגיד שאני טיפש, ואני בכלל לא קשיר את זה אליי. אני לא לוקח פה את הגדריות, עכשיו לשני שעה, עכשיו בוא נגיד, נגיד שיש שריפה. יש בן אדם שאומר, מה זאת אומרת? זה בעיה שלי, אני צריך לפתור את זה, אני אחראי לחיים שלי, אני אחראי לגורל שלי, אם אני לא ידאג לעצמי, מי ידאג לי? אוקיי, תדאג לעצמך. עכשיו תתחיל להסתבך בסיפורים בעיניים. אבל אם אתה אומר, זה לא אני, זה אלוהים עושה הכל. אז אם הוא עושה הכל, אז אתה בודק מה אלוהים רוצה שאני אעשה. שיברח, אני בורח. אתה נותן לאלוהים להבריח אותך. אבל זה לא אני בורח מהשריפה, זה לא העניין שלי. זה אלוהים רוצה שאני אקום בלכת. אני יכול להגיד, אני כאילו נותן למציאות כאילו לעשות אותי? כן, כן, לנוע דרכך. כן, כן, אבל זה לא פרסונלי, זה לא אני בורח מהשריפה, מה, מי אני בכלל, מי אני והשריפה. אני רק לא מתנגד למציאות דרכי. את המציאות הזאת אני עצרתי, אבל... ובמקרה, אני גם עצרת אותה, יפה, זה עוד פרספקטיבות, זה עוד פרספקטיבות, עוד פרספקטיבות. אני מכיר יותר, אבל עכשיו, כאילו, מה, למה אני צריך לצאת במציאות הזאת? אתה מבין, עכשיו אנחנו ראינו שריפה. כן. אתה כאלוהים עושה את השריפה, כולנו עכשיו היינו שריפה ביחד. כל אחד בפני עצמו ייצר לעצמו בעיה של שריפה כאן. לא, לא, לא. למה? כי יש אחד לכולנו. אנחנו, אני ואתה וזה, כולנו זה ישות אחת. יצר את הכל. אם אנחנו בתוך חלום, עכשיו אתה חולם חלום. כן. כל מי שבטווי שריפה, עכשיו אנשים בתוך החלום מתווכחים מי עשה את השריפה. מי באמת עשה את השריפה? החלום שלי, אני. אחד. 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 זאת אומרת, גם פה השריפה הזאת, מי עשה אותה באמת? אחד. אתה מבין? עכשיו, במקרה הזה אתה. כאילו, אם תתבונן פנימה, אתה תבין שבעצם אתה זה הראשון. שם. שם, תחשוב, תחשוב על זה, תחשוב על זה. שם. אוקיי. ובנוסף, רגע, מה זה זה? וכאשר קורה... איפה זה כאשר קורה? כאשר קורה לאדם לדבר נגד רצונו לתוך החלום, נדמה לו שהוא זה ששולט... שלא הוא. שלא הוא זה ששולט באירוע. והאדם לא מבין שהוא עצמו זה שעושה את כל מה שקורה בתוך החלום. ושאין שום דבר שקורה ושקיים בתוך החלום בלי שאני, אני לא יודע מי זה אני בכלל מה, לא יותר של האדם, ירצה בעצמו שהדבר הזה יהיה קיים ושהאירוע יתרחש. תראה, כל מה שאמרת. תקשיב, תקשיב, זה לא שקודם ידעת ועכשיו אתה לא יודע. קודם גם לא ידעת. עכשיו רק יש לך עוד אופציה לחשוב על זה. זה לא שאתה אומר, תקשיב, אני הייתי בטוח מי אני, ועכשיו פתאום הבנת אותי. גם קודם לא ידעת, אתה מבין? עכשיו נדון לך עוד כיוונים, עוד אופציות לחשוב. הלאה, תמשיך. וכאשר האדם... כאשר האדם עובר בין אירועים שונים, מקומות שונים, בתוך החלום, האדם שמתוך החלום לא מבין שהוא כרגע בתוך חלום, ושבאמת הוא נמצא במקום הזה רק כמה שניות. אלא מעט כאשר האדם חווה איזו מציאות בתוך החלום, נדמה לו כאילו הוא כבר נמצא במציאות הזאת המון זמן. למרות שבאמת נמצא שם כמה רגעים, נכון? זה נכון, בחלום שאתה נמצא באיזה מקום, אתה אומר, אני כבר נמצא פה הרבה זמן, אבל אתה נמצא שם רק כמה רגעים. למה? עכשיו מה מוסבר פה? כי הזמן... כי הזמן תלוי בזיכרון של האדם, וכאשר בתוך החלום האדם חווה מציאות כלשהי, ברגע אחד מקבל זיכרון כאילו הוא נמצא בתוך המציאות הזאת, כבר המון זמן. ואדם יכול ברגע אחד לעבור ממציאות אחת למציאות אחרת. תוך המציאות החדשה יש לאדם זיכרון חדש ותחושות, ותחושה של המשכיות זמן. למרות שבאמת האדם רק עכשיו התחיל את המציאות הזאת.
מה זה אומר? מה זה בעצם שבן אדם אומר, אני נמצא בחדר כבר שעה, איך אתה יודע שאתה נמצא שעה? כי זה מה שאתה זוכר. זאת אומרת שאם נכניס לך עכשיו זיכרון שאתה נמצא פה 100 שנה, אתה נמצא פה 100 שנה. זאת אומרת, לא, איך זה בחלום, שבחלום אתה אומר, אני כבר נמצא פה כבר שבוע? כי אתה זוכר שאתה נמצא פה כבר שבוע, אבל אתה לא נמצא פה כבר שבוע, אתה נמצא פה פחות משתי שניות. למרות שבתכלס, בשנייה הראשונה כבר יש לך זיכרון. לא צריך שיעבור שתי שניות. איך ששמו אותך שם, אתה כבר בטוח שאתה שם. אתה מבחינתך כבר יש לך את ההיסטוריה ומה עשית פה קודם וכו' וכו'. עוד שבאחד הסרטים היה, תנסה להיזכר מה היית קודם, משהו כזה, נסה לחפור אחורה. משהו כזה, כן, יכול להיות, כן, תנסה, לא זוכר, באחד מהסרטים שאומרים איך אתה יודע אם אתה חלום או לא, תנסה להיזכר מה היה קודם, אז תראה שחסר לך מידע. מה שאני בא להגיד, שכל אחד מפה, אם הוא ינסה להיזכר מה היה קודם, הוא בעצם מגיע למציאות של קודם. מה היה קודם? אם תלך הכי עמוק, הלא יודע, אז הראשון בשרשרת היה הלא יודע. אבל אם אתה באמת תתבונן, אתה באמת תבין שהאמיתי במרכאות הוא הלא יודע. מה אתה יודע מכבר? זיכרון או זמן? אולי לא זה ולא זה. מה? שנייה, זמן וזיכרון זה אותו אחד. אם לא היה לך זיכרון... לא היה לך זמן. לא היית יכול לדעת שהיה משהו קודם. זמן וזיכרון זה דבר. משהו קודם. אבל זמן... ואם לא היה זמן, לא היה לך... רגע, שנייה, שנייה. זמן, אני יכול לעשות... שנייה, אם לא היה לך זמן, לא היה לך מה לזכור. נכון? אבל אתה חס הכל זה אחד, כאילו... מה שאני בא להגיד... מה שבעצם באתי להגיד, שכל מה שבן אדם בטוח שהוא נמצא פה כבר הרבה מאוד זמן, זה רק עניין של זיכרון, זה מה שאתה זוכר. זה מה שאתה זוכר. אבל אני זוכר, אבל אם אני זוכר... רגע, ולמה אמרתי את זה? כדי שלא יבוא בן אדם ויגיד, כן, אבל בחלום אני נמצא שם רק שתי דקות. אבל פה אני נמצא כבר 80 שנה. איך אתה מרגיש? יבוא בן אדם ויגיד, רגע, מה זאת אומרת? אבל כשאני בחלום, אני יודעים שישנתי לפני רבע שעה. פה אני כבר זוכר שאני נמצא כבר 70 שנה. למה אתה אומר שאני אולי בחלום? אני כבר 70 שנה נמצא פה. כן, אבל גם בחלום שאתה נמצא, אתה בטוח שאתה כבר נמצא שם 70 שנה. דהיינו, זה שאתה בטוח שאתה נמצא פה 70 שנה, זה לא אומר שאתה נמצא פה 70 שנה. אז אני אסביר עוד פעם. אנחנו הסברנו אנלוגיה בין מציאות לחלום, נכון? יבוא בן אדם ויגיד, רגע, למה אתה אומר שזה דומה? למרות שעוד לא אמרנו שזה דומה, אבל למה נגיד תאמר שזה דומה? יש הבדל גדול. כי בחלום אני הלכתי לישון לפני רבע שעה. הנה, בחוץ הוא ישב, הסתכל, עבר רבע שעה. אבל פה, איך אתה אומר לי שאני בחלום? הרי אני זוכר מה עשיתי אתמול ומה עשיתי שלשום, אני יכול להביא לך זיכרונות מה עשיתי. אז אני אומר לו, זה שאתה זוכר, זה לא אומר שזה היה. זה אומר שעכשיו אתה זוכר שזה היה. בגלל שאתה מסיק את זה, שזה שנחלם, אומר, גם לי יש זיכרון. לא, אני לא מסיק כלום, אני רק מראה לך, אני לא מסיק כלום. מצד האמת, הדרך היחידה שלך לדעת שהיית פה לפני 5 דקות, זה רק מזה שאת זוכרת, את לא יכולה להוכיח שהיית פה. אז זהו. רגע, זה נכון? כן. עכשיו,